1943 מקימים לפי ההוראה מקושטא מסגרת משותפת של תנועות הנוער. מדוע שוניה מגורדוניה איננו רוצה להשתתף בזה? כתוב במכתבים של איציו הרציג ושל סקרלט שעשינו מאמצים לקרב את שוניה לבוא לישיבות, הוא לא רוצה לבוא. ‫שם ברית הנוער חלוץ. ‫כן. ‫עכשיו, המאבק היה תמיד, ‫אצל גורדוני היה והיה. ‫גורדוני הייתה... ‫הם הזיקו פעם הרבה מוסרות, ‫עוד מ-68, ועד ארץ ישראל, ‫והפלסטינה, פלמנט. אנשי גורדוניה או אנשי צלי ציון היה להם תפקיד שם מאוד מכיר, תמיד. אוריחובסקי ו... כן, זה אני יודע, אני אשאל אחר כך, אבל פשוט... אז תמיד, היה להם תמיד אחוזים גדולים יותר בעלייה וכך. וכך הם ניצלו דברים מסוימים שהיה להם, למשל. מנת השוואלפ היה בג'ניף, והיה לו כל הקשרים. במקום להתקשר עם אנשים המיונים על הקשרים האלה, הם היו עוקפים את כל הדברים האלה. הם החזיקו, הם נותנו כסף משם, אף אחד לא יודע עד היום, לא יודע כמה. אתה מבין? כן. ואז הם היו מאוד כל מסגרת שהם יהיו באמצע, זה הפריע לכם. הצטרכו לתת דוח, הצטרכו לתת זה, אז הם עשו את הכל לא להיות בפנים. אם היו בפנים, כמה שאני זוכר, הם דשו איזה 40% מסך הכל האחוזים של העלייה, אני זוכר פעם, או 38, אני זוכר בדיוק. היה פעם 32, אבל זה היה מוקדם, ואחר כך חילקו את הכל 18-18-18. לא, זה היה כבר ב-44. ב-43. ב-43 לא. כן. ב-43 היה לי יותר. זה מה שהיה, אז אני מבין שזאת הייתה הסיבה. כן, היה להם יותר. עכשיו, תראה, מדוע רק סקרלט, או ינקו, איך שאתם קראתם לו, כותב מכתבים לפה? זה אותו דבר. ב-40, ש... הוא בעצם האיש הראשון שמתקשר עם חוץ לארץ. והמכתבים שלו הם הרבים ביותר שישנם. כן, זה הדבר היחיד שהוא עשה. כן? הוא עשה בשביל דבר אחר. אהה, אני מבין. הוא לא עשה בזה, היה לנו איזה חלוקה לפעמים. הוא גם כן היה מעוניין בזה. אחר כך אף אחד לא חשב אחר כך מה הוא עושה. הוא הרי קיבל גם כסף. אז זה הבעיה, אחר כך שתפסנו את העניין, אז התחלנו כבר לעקוב אחרי העניין הזה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה שאני כבר שאלתי אותך. בסתיו 1943 יש מכתב שלך, יש שניים, אני כרגע פשוט בגלל הבלגן שלי. גם אני לא זוכר, מתי היום זה יש? כתובים בגרמנית. כן. שזה מארכיון קושטא ברור. כן. ואתה אומר שכרגע אתה ניגש לשיקומה של דרור. היו שלושה דברים, א', זה היה לפני המאסר. כן, אבל זה היה כבר הצל המסע היה עלינו, כולם ידעו. חצי שנה לפני זה? כן. למה? אנחנו ידענו שעוקבים אחריהם. אתם ידעתם שעוקבים אחריכם? כן, אני ידעתי שעוקבים אחריהם, אני לא יכולתי לצאת. אני הייתי אנוס בכל הדברים האלה. לי לא היה אסור היה לעשות את זה, שאני הייתי, שרוף. למה? עוקבו אחרים מהרבה מקומות. למה עקבו אחריך? כשהייתי מעורב בתמישה רבי יסי ולספץ ובזה... מה היה תפקידך? הסתוקרות הכשרה. אתה עסקת בהכשרה. הרי הכשרה הייתה רק בבוקרסט. כן, ובתמישואר. למה? אז. כן, אז. ב-43 לא הייתה רק בבוקרסט.
אתה מבוקר לכתוב את מישהו, אתה משאל לא היה קוראים זה. היה משהו בערד, לא ברור מה, אבל היה. זאת אומרת, כן, משהו בערד היה על יד בית הקברות, איזה סיפור שולט. זה אני פשוט יודע. אז אתה אומר... היה רגע. אז עכשיו, על סמך מה אתה הולך לשקם את התנועה אם רודפים, אם עוקפים אחריך? אז רגע. עכשיו, היה שלושה דברים כאן. אף אחד לא עסק, למשל, בקאדרים. לא עסקו בזה. כשאני עשיתי, אני זוכר בסוף 42 סמינר באופרסט, עשיתי למרות שאף אחד לא רוצה לתת לי, לא רק רוצה לתת לי, עשו את הכל כדי שזה לא יתקיים. כן. ובסמינר הזה היו הרבה בנות, כשאני ראיתי אז, אלה שיכולים לשאת בעול היום, זה היה רק בנות. או בנים, ילדים, נערים צעירים. נערים צעירים, אבל זה לא היה לנו, בנות היה לנו, אתם יותר מבוגרות היו טוב, שאי אפשר לתפוס אותו, הם יכולים להתחזות עם הצביעות יותר, הם יכולים לעשות את זה. אז אני עשיתי את זאת, עשיתי את זאת, ויורם אחר עשר בנות אז, וזה היה כבר ההישג די גדול, עשיתי סמינר של שבוע ימים, כמעט. זה ב-42, בסוף 42. עכשיו תראה, יש בעיה נוספת שהיא אותי מעניינת. בעצם, אם נגיד ככה, כל הפעולה של תנועות הנוער היא פעולה של בוגרים, בעיקר בערים הגדולות, ושל נערות. זאת הפעולה, רק בערים הגדולות, ב2-3 ערים. בבוקרסט, ביאס, בגלץ, בבקרו. בפלטיצ'ן. בפלטיצ'ן, בלספץ. בפרגוניון. כן. בפיאטלן. לא, בצ'רנוביץ זה אני יודע, זה אני יודע שבצ'רנוביץ. זה לא נכון. אבל דרור לא היה בצ'רנוביץ. קונסטנצה היה לנו, היה לנו בברשוב. עכשיו, יש לי שאלה. היה לנו בפוקשן. אני מצאתי דבר. היה לנו בגלץ. בפוקשן היה. בפוקשן, היה לנו בגלץ. תן לי לזכר, אני לא זוכר, אבל היו הרבה מקומות שהיה לנו, היה לנו בקריובה למשל. כן, זה אני יודע. עכשיו תגיד לי דבר אחד. הייתה ניסיון של איחוד אבונים עם גורדוניה, והוא לא יצא לפועל. לפני שהיה זה של דרור, יש לי אפילו מסמך ביד מודפס, זיכרון דברים. הייתי רוצה להגיד לך מה היה הבעיה עם גורדון אבונים. כן. אבונים הייתה תנועה רגיונלית. כן, בטרנסילבניה. זה היה בעצם בלאו וייס, או נצח. היא הייתה להם תמיד ייחודיות. עצם ההודעה שהיא הייתה תנועה רגיונלית, זה שלל מדרור את השלום שתהיה תנועה ארצית. זה המאבק עם גורדוניה, עם יתר התנועות. למה היו סניפים בטרנסילבניה? הם ביטלו את זאת, ובגללם דבר אחד, הם ביטלו את זאת, אז למה יהיה פחות אחוזים? שאנחנו תנועה גם כרגיונליה. הייתה תקופה שאנחנו היינו צריכים להיות 25% והיה וכולו. אז היה להם 11% ולם לא היה 14%. אתה מבין מה הבעיה? כן, אני מבין. למרות שהיה... כי אתם הייתם גם שייכים לקיבוץ המאוחד. כן, נכון. אז הם עושו מזה מונטי ביזנס, זה היה פשוט תנו כך. וזה לא נכון היה, מפני שהיה לנו הרבה סניפים, למה היה סניף חזק בקלוש? פנינה ברקפלד, איציו ברקפלד, צוקרמן וכו', היה לנו חברים שם. וולק היה בבורשה, בביסטריץ היה לנו. היה לנו קיבוץ עכשיו במרקולי הצ'וקוליש. אתה מבין מה הבעיה? בסנט גיאורגי היה לנו קיבוץ עכשיו. אז אי אפשר להגיד את הדבר, אבל הייתי יכול לצעוק צעקות מראה, ושם היו עושים את זה אחר כך. היה להם גם כן ערך, בגלל זה הקשרים מחוץ, היה להם ערך, מי מתקשר עם מי, מי מדווח מה. בכל הדברים האלה, בגלל זה, אני, אם אני רוצה עכשיו לכתוב, אני
מעט מאוד על הדיווחים האלה שם לב, שכל אחד קייר את עצמו. השנת ובסר, תכף אומרים. זאת אומרת, בדוח היו עושים לא את כל האמת, אבל בגלל זה היום, כשאני רוצה לכתוב את הרות התנועה, אני צריך עדויות במקרה מה עשית, איך עשית, מתי היית, איך נכנסת. אלה הם הדברים על התורים, לא מה שאני מדבר, חוזר מדבר. כל אחד חיפש איכשהו, איך אומרים, לטייך ולעשות את התמונה יותר. עכשיו, מה היה המינוס הגדול הזה שהיה לנו עם הבנים? הם היו גם טרנסלנאים הונגרים, והם מעצם טבעם הונגרים, הם טיפוסים שחושבים את עצמם. הם כיתתים מעצם טבעם. הם חושבים את עצמם יותר תרבותים מהרומנים וכו' וכו'. אז כל הדברים האלה, כששר הקלר עזלה, נסע ארצה, מאיר ברשר נסע ארצה, ואינוס ברשר נסע ארצה. זאת אומרת, נשאר שם בתנועה יהודי אחת, ארי יש. כן, כן. ארי יש היה צעיר, בחור צעיר, טיפוס חשדן, הוא גם כיום כך, הוא בחור נהדר. והוא התחיל לחפש, הוא היה גם חולה. כן, שחפת. כן. הוא התחיל לחפש שותפים, והעיקר, אנשי גורדוניה שהם היו טיפוסים רמאים, ככה דרקיליה, הוא אפרט דוד טננבאום, שהוא היה בתמשרה. נכון. רצה למנוע אותם. את, אני לא יודע, אני צריך לשאול את האריה. הייתי מציע שתדבר איתך. אני אתן לך את הכתובת שלו. כמו שהיום הוא מספר את האמת, אתה מבין מה הבעיה? אני חושב שהוא שאל את הארץ והם לא הסכימו כאן בארץ. אתה מבין? כן, זה מה שאני חשבתי. אני משוכנע שהם לא הסכימו, שהם לא יכולים לקחת משהו קבוצה מיוחד, להתקשר את משהו מחייב לקבוצה. אתה מבין מה הבעיה? כן. אני משוכנע שזה היה הסיבה. אני פשוט רציתי לחזק את ההשערה שלי. כן, זאת הייתה הסיבה. ב' הוא גם חשדן עם הרוח הזה החשדני שלו, ומישהו תמיד היה מדבר ששומע על גורדוני, הוא אומר, אין מרמאים, לא רוצה לדבר איתם. מישהו ירגיש שהם מרמים אותו. אתה מבין מה הבעיה? כן, כן. הוא ירגיש בזה. עכשיו, יש לי שאלה אחרת. אתה יודע... רוז'ה גיורה. רוז'ה גיורה הוא קומוניסט, אני יודע, הוא חי. מותר לפתוח. כן. עכשיו, השאלה האחרת היא זאת. התנועה הציונית הגיעה להסכם עם הצ'נטרלה. להמשיך בפעולתה. תקשיב מה אני רוצה לשאול. האם נכון הדבר שבעצם התנאי של הצ'נטרלה שהתנועה הציונית תמשיך בפעולתה היה שיפסיקו את פעולת הקרנות ושל המשרד העיר ארץ ישראלי? אתה לא יודע. מפני שמה? אני קראתי מסמך של אנצר. שאנצר אומר שבגלל העניין הזה הוא התפטר מהאקזקוטיבה הציונית. עכשיו, שמעת פעם את השם בקר? שהוא היה מנהל חברת רומניה? זה, ואנצר התקשר איתו והם נעלו עלייה. לא, אני אגיד לך מה אני אגיד לך. כן. הוא היה בארץ. יהודי. כן, ברור. העלייה התנהלה שם. באמצעות חברות ספנות. כן. אחרי שהמשרד הארץ ישראל היה מחוסר. לא היה מחוסר אף פעם. זאת אומרת, פורמלית. פורמלית. בסדר. לא, פורמלית. היה לו המשרד, היה
מקיים, היה מלקה שם הקסטר, איך קוראים לו, הם קיבלו כסף, גם לקה. אם לקה ידע על זה קיבל כסף, זה היה מזל של גבות. לקה זה היה מזל של גבות. כן. אז אנחנו היינו מנהלים, בעצם כל העניין היה אורת. אורת זה היה משרת נסיעות של ילד יווני אחד. קוקינוס. קוקינוס. איש מאוד סיפרתי, סוחר. מנהל של המשרד הזה היה לי פחיימו, שהיה נציב ביתר. כן, אני יודע. ו... אבל זה היה בסוף 43. בסוף 43 עבירה. זה נער עם עיקר הזה. אז המממן והאוניות של מי השייכים, זה היה שייך לטנדליס. כן, זה אני יודע. הוא היה ספן, הרב הגדול. הוא גם סיפק לנו הרבה כסף שהיו צריכים לטנדליס. זה הרמה הלמה, עוד לא ידעתי את זה. כן. אני הייתי צריך 500 סוברני. זהב. כן, אני יודע. בשביל הצנחנים. אני לא ידעתי שיש הבדל בין סוברן צרפתי ובין סוברן איטלקי במשקל. מחמש מאות, נתן לי חצי איטלקי וחצי זה. כשמנו הגיע, ומנו זה היה סוחר, אתה מכיר את מנו. כן, ודאי, אני יודע. אז מנו, אני אמרתי, תראה מה שהוא נתן לי. אז הוא אומר, תחזיר מיד, הוא נתן לך חצי איטלקי. אתה מבין? כן. ולהביא את זה פשוט, אני כסף לא עסקתי, זה היה גזבר, היה מוישה. צריך להיות מוישה, היה צריך להוציא את זה מהסליק, כל מיני דברים כאלה, זה לא היה פשוט, אתה לא יודע. אז תגידי, מי היה בקר? בקר היה יהודי אחד, סוחר, ספן, עסק בספנות. בחברת רומניה? אני יודע, אני חושב שזה היה חברה. זה היה דבר אישי יותר, הוא גם כן, אבל היהודים לא יכלו לעסוק בזה, אז הוא קיפס גם כן איזה, זה היה שלו. כן. איזה אונייה קטנה שלו, קנה אותו רבוע, הוא רצה שאנחנו נשלח. אבל הוא היה מעורב בכל הספינות הקטנות, ויטור ובסטור. כן, כולם. החלקה, לא יודע למה טנדליס לא רוצה להכניס אותו בזה, אז הוא בא אליי. בקר. כן. הוא אומר, תראה בסי, תכניס לי רק 20% של חלוצים, היתר אני אסדר לך, אני נותן לך 20 מקומות. אני אתן לו את כל העסק, ואני אמרתי את זה מיד לאמצר. אתה מבין מה הבעיה? עכשיו תגיד לי. אז זה היה הטיפוס של בקר, הוא היה שכנע אותי, שאני אעשה את זה, הוא יעשה, הוא לא צריך את כל העסק, הוא צריך חלוצים, הוא לא צריך זה. עכשיו תגיד את זה. אז היה רמאי. כן. כשפעם אחת הוא סידר את אמצר, אני חושב שהוא מכן לו את המניעה, ואחר כך הוא דרש כסף נוסף. זה היה בעיה מאוד לא יפה איתו. ומאז הוא מוחרם. הוא מוחרם אפילו על ידי פנדליס. פנדליס היה נוח. היה נוח גם בגלל התשלומים. דרך אגב, פנדליס אנחנו חייבים לו כסף גם היום, לא שבילים. עכשיו, תראה, יש לי פה שאלה. הייתה ועדה לעלייה. אומנם המשרד הארצי ישראלי לא היה קיים, אבל הייתה ועדה לעלייה. כי יש התכתבות שלמה שדורשים שסקרלט ואיציו ישבו בשם החלוץ כנציגי העלייה. לא, זה היה בעיה אחרת. הנוער לא היה בנהלה הציונית. נכון. והם לא רצו את זה לעשות. מה הם עשו שם? הם הכניסו בהנהלה הציונית יהודי אחד לשמו ברומנטל. כן, אני יודע מה הוא ראיתי. הוא היה ברומנטל, המים וכו'. מה הוא ראיתי ברומנטל זה היה נציג הנוער. הוא דיבר בשם הנוער. ואז היה, הוא החליט. אני לא סבלתי אותו אף פעם, באופן אישי. והוא היה עשיר. הוא עסק במניות כל הזמן. עסק גם בזונות, אני מדבר על מה.
יכול להיות שהרום מתכנן. עכשיו, ואי אפשר היה להעביר את זה לבנבניסטי, להכניס אותו לראשו של בנבניסטי, שהוא היה בעצם אנאלפבית בילדות, הוא היה יהודי נחמד. שהנוער צריך להיות מוצג, שהוא צריך להיות נציגי... לא, אבל יש להם. הוא ראש המדור הנוער, כך היה נקרא. כן, אני יודע. ראש המדור. מתי כן הוגשם העניין דווקא בהנהלה של זיסו? טוב, אז אני דיברתי על לפני זיסו, אבל אני תקף אדבר על זה. אז כאן היה, כל המאבק הזה היה תמיד שרצינו שהמשרד הארץ ישראל לא יכיר בשום מי שרק על ידי הנוער. שהנוער יארגנו על האינטרס שלהם. עכשיו תגיד לי דבר אחד. מה היו חילוקי הדעות? בין אנצר ונוסבאום לבין רוזנצווייג. השם הזה מוכר לך? כן. זה לא היה שום כל כך. היו רק אינטרסים חומים. מפלגתים. הם היו בני אותה המפלגה. לא. למה לא? רק אנצר היה בפועל המפלגה. נוסבאום לא. מה זה? נוסבאום היה בפרוויציון. נוסבאום היה צעירי ציון, ורוזנצווייג היה צעירי ציון. לא, פועלי ציון. אבל זה עכשיו אני לא מבין כבר. נוסבאום ואנצר פעלו יחד נגד רוזנצווייג. כן, אבל לא בני מפלגתי, בגלל זה אני אומר לך. אנצר היה בפועלי ציון. כן. ז'אק רוזנצווייג היה בפועלי ציון. נוסבאום וברי הם היו בצעירי ציון. ויחד... לא נהלו מבק, אני אגיד לך את האמת, מה היה האינטרס? תראה, לז'אק רוזנצווייג לא היה מה לאכול. זאת יהודה. כן, הוא בא מיאסי לבוקרשט כקרוב. הוא בא מיאסי, ויאסי לא עשה, זה היה יהודי שבחייו לא עשה שום דבר. יהודי מאוד נחמד, ידעת ברחוב. הדבר היחיד שהוא ידע, ברחוב הזה. גם כן ידע את זה בתרגום צרפתי, בכל בשבוע ידעים, בשבוע ידע. ואישה תמיד עמדה. היה לו מצב לא טוב, יהודי הזה. הוא היה עורך דין שלא עסק במשפטים. והוא בא לבוקרשט, היה חוסר כל. אז מה היה הבעיה? האיש צריך לאכול. אין צר במקום לתת לו דבר. איזה תפקיד במשרד ארץ ישראל, הוא יכול היה לעשות. אז היה לו קשור עם נוסבאום. נוסבאום לא קיבל ממשרד ארץ ישראל שום דבר, הוא לא יעשה כל העסקים על ידי עברות כספים בתנועה ציונית. נכון, הוא היה האיש שקיבל את הכסף, כספים. הוא קיבל את הכסף, הגמיר את הכסף, וזה היה מספיק לו בכדי לחיות. כן, ברור. והוא לא נתן גם לאחרים, ברי למשל היה מורה לעברית, הוא לא נתן לו. ברי היה משיעור. עכשיו אני מראה לזהו, אז הם האשימו, הם האשימים, כן. רוזנצווייג, מי זה זאב? מי זה זאב? אדם שכתב מכתב בעברית משהו חמור מאוד, נגד אנצר ונגד נגד נוסבאום, אגוזי כפי שהם קראו לו. והם טענו שאיך ייתכן דבר כזה שהם עושים עסקים עם עלייה ומוכרים מקומות. נכון, ברי, ברי. זה ברי היה שמו זמן, ברי. יכול להיות, אני לא זוכר, צריך להיות ברי. ברי היה מורה, מאוד איש הגון. איש הגון, הוא לא סבל את העניין. הוא היה מאוד הגון, היה מלמד, אבל מהאנשים הטובים. הוא, אני חושב, היה ממוצע לא... גם נוסבאום היה רומני. לא, בכלל כל אנשי מפלגת העבודה, מה שנקרא, לא היו רומנים, היו בסרבויים או בוקוביניים? או, אפילו לא בוקוביניים, הם היו, אני חושב, הם היו אפילו מגליציה. יכול להיות. אז מה היה? כשהוא בא, הם לא רוצו לתת לו. אז התחילו בעיה.
אז אתה יודע שאנשים צריכים בעיות, אז הם מתחילים לחפש ממד אידיאולוגי בין חילוקי הדעות. ורוזנצוויג חיפש כל מיני דברים כאלו. הוא התחבר אפילו עם בלווניסטי נגד. כן, הוא התחבר עם כל העולם. התחבר עם כל העולם. את, ברגע מתאים, קיבל מיליון לי. ואז הוא החזיק את כל הכסף, לא נתן אף אחד. לא מסר את זה, זה היה סכום די גדול. והם רותחו. אמצר נוסבאום, זה היה מתפוצץ, זה היה נגד איך. המזל של ז'אק היה שנוסבאום מת, לא פתאום אני יודע. באוקטובר 43 משהו עם שיניים. עם שיניים, הוא עשה, הוציא לו שן, היה לו מיד, הוא עשה איזה... ניתוח, משהו. ניתוח ומת מזה. אז... אמצר היה בין חבוכו, לא איש שיכול להריף, אבל נוסבאום היה הורס את העסק הזה. ואני יודע מה שקרה עם זה, הוא לקח את הכסף, הוא יחזיר, הוא חי עם זה. עכשיו תגיד לי דבר אחר. אז זה היה ההבדל ביניהם, זה לא היה אידיאולוגיה. מה היה הוויכוח, מה היו חילוקי הדעות בין בלווניסטי ואמצר בקשר לעלייה? הוויכוח היה בתקופה שאני הייתי באוקראינה, אבל אני יכול להביא לך את העדים, מה שחזרתי וברחתי, אז אני ידעתי את זה. היה בעיה אם לעלות ב-44, לעלות ארצה או לעלות ארצה. בים או לא בים? לא חשוב, לעלות או לא. זה ב-43 מתחיל הוויכוח. כן, זה התחיל הוויכוח עכשיו. וסטרומה השאיר שירה ובנבניסטי, אני יכול, אני הייתי צריך להיכנס קצת לנטור של בנבניסטי. אני אהבתי את האיש, ירחתי אותו מאוד. היה לי איש דבר אחד, הוא היה נופל בקיצוניות מדהימה ביותר, שאי אפשר לעשות דבר. אז היה חלק אישיותו. כשאני נסעתי ב-42, נסעתי אחרי 11 מסרים אחרים וראיתי שזה לא הולך, אני נסעתי אחרת, אמרתי שהם יסרו את כל התנועה, אז הם טעם. אני הלכתי ומסרתי, החזיק אותי איזה כמה ימים. בא ויקום שהוא היה מנכ"ל של שירות הביטחון, דוקטור ויקום. ושלח אותי לבנבניסטי, אתה מבין מה שהוא עשה. הוא הכיר לבנבניסטי טוב, היה גם כאילו... זה אתה פעם סיפרת לי. נכון. אז כשאני בא לבנבניסטי, אני מספר לו, אז בנבניסטי אומר לו, אתה יודע ידעי על הבנבניסטי. כן. זאת אומרת, יצ'בה אינסולוגי. כן, אני יודע, זה הסיפרת לי. כן, אינסולוגי. עד שהוא שולח אותי לקראו, לדוקטור קראו. דנקנר קראו. כשאני בא לקראו, אני הייתי בלב במצב היום, אני הייתי בא למישהו מספיס קריסיס ובצ'ק, פרופיסור. אתה מבין? כן. שאני הייתי צריך להתייצר בעשר, וביקול אמר, אני מנהים מהבסי שאתה תתייצר בעשר. אמרתי, תראה, קראו, אני יכול להתייצר, ואל תתייצר, משהו בעת. אז מה היה? בכדי, שהוא יוכיח לי, הוא צלצל לויקו בתור בנוכחותי. עכשיו, אז מה היו חילוקי הדעות? אז בנבניסטי התנגד לנסיעה ביום. אז בנבניסטי פחד שזאת יהיה סטרומה שנייה. כן. ומאין היה האומץ של אמצר? אמצר בינינו בין עצמנו הסכים איתו, שהיה שר במכנסיים ביחד וחד. כן. שמעתי, אשתו הייתה יותר חזקה ממנו, זה כתוב בכל המכתבים, כל הרכילות שכתבתם לקושטה הרי. אז... קראת את זה כתב עשר פעם? סקראת לא עשה שום דבר רק לקחת ולכילות זה הכל כמו שם. אז... הוא הסכים עם בלווניסט. העולם היו שני שליחים.
אחד מהם היה לאהוב אוקובסקי. כן, שהוא ישב בסיני. הוא ישב בפולין... בסיני. בגין המאריה בברשוב היה. בברשוב, משהו, כן. בסיני היה לאהוב אוקובסקי. כן. אז כשכתבתי לו מכתב, אז בעברית אני זוכר את זה. תראה מה המצב. מה עושים? אתה מבין? כן, אבל כתבו גם לקושטה. טוב, בקושטה, היה עיר שם לכתוב מה שכותבו כאן. אז פתאום, הוא כתב מכתב, ללות או לא ללות? אז הוא אומר, עלה, עלה ללות. אבל מקושטה נאמר במפורש, משה אגמי, כן. וזאב שינט, נתנו הוראה ל... פנדליס את אנצר להכין את הנסיעה? רגע, זה גם מוכר. עכשיו, אף אחד לא ידע את זאת. אנצר כן ידע. אנצר כן ידע שנתנו את ההוראה. תראה, יובה כתוב, הלא עלה. זה על יובה, על יובה. שכתב את זאת. ואני לא אשכח את זה באותו הרגע. הוא הרגיש שיובה כאן. הוא לא ידע. מהאנצר? האנצר. אה. אז אני לא אשכח את זאת שאני נכנסתי. צבי, אי וייס נישט, איס אינטרסירט מיך נישט, איס גנוגט מיך. הוא פחד שידע. הוא לא רוצה לדע דברים. זה היה טיפוס של... זאת אומרת, מה שכתבו זה היה נכון. כן. ואז אני... אז הוא היה גיבור. אז הוא היה בעד זה שיהיה לו. אבל מה היה עשה?